אבל בואו תראו דברים שאמר אתמול דובר צה"ל, שהגיע למג'ד אל שמס והתייחס למתקפת חיזבאללה, ואמר כמה הערות שהעלו הרבה מאוד סימני שאלה. הנה. לא ידענו שחיזבאללה מתכנן לכאן ירי, לא היה לנו מודיעין כזה. איש לא חשב שארגון טרור רצחני יירה למגרש כדורגל, שבו נערים ונערות מבלים, איש לא דמיין דבר כזה. לא ידענו שחיזבאללה מתכנן לכאן ירי, לא היה לנו מודיעין כזה. איש לא חשב שארגון טרור רצחני יירה למגרש כדורגל, אתה שומע מה אתה אומר, אגרי? לא היה לכם מודיעין כזה? אולי זאת הבעיה? כי זה נשמע יותר מדי דומה למשפט אחר של מערך המודיעין, שחמאס מורתע. חמאס מורתע, וחיזבאללה לא מתכוון לרצוח. אז אולי תסביר לנו מה זה בדיוק אומר שחשבתם שארגון טרור רצחני עושה? מה חשבתם שנסראללה מתכוון לעשות כשהוא אומר השכם והערב שהוא רוצה לפגוע במדינת ישראל? במי בדיוק הוא רוצה לפגוע? אולי הבעיה היא שאתם שם בפיקוד הבכיר לא מבינים מה שמבין כל ילד במדינת ישראל, שלארגון טרור רצחני אין חוקים? ואין קווים אדומים? ארגון טרור רצחני הוא ארגון שמתכוון לרצוח. לרצוח גברים, לרצוח נשים ולרצוח ילדים. כן, גם במגרש כדורגל. ואולי אם אתם תתחילו להפנים שהוא מתכוון לרצוח ותפעלו בהתאם, ינצלו כאן חיים.